מה שהקרן לחקר הסרטן עושה, היא מטפחת את חוקרי הסרטן בישראל בפילנטרופיה מלאה, ללא שום זכויות במחקר. כל המטרה שלנו היא לגרום לכך שיהיה פה מחקר. עד היום חילקנו יותר מ-2,400 מענקי מחקר, חילקנו יותר מ-75 מיליון דולר, ואנחנו כבר קיימים 45 שנים, וכל מה שאנחנו עושים זו בהתנדבות מלאה. הרצון שלנו הוא לקיים את המחקר הבסיסי, לתת לאנשים לרוץ עם הרעיונות מחוץ לקופסה, עם הפיתוחים המיוחדים, עם שיתופי הפעולה שמאפיינים את החוקרים הישראלים בכלל וחוקרי הסרטן הישראלים בפרט, לתת להם את ההזדמנויות, ומפה שיצמחו, שיגדלו ושיצליחו. אין לנו אינטרס אישי של הקרן בהצלחות של המחקרים, למעט השמחה האדירה והסיפוק שחוקר שגילינו אותו בתחילת דרכו, זכה לקבל פרס נובל או פיתח תרופה שמצילת חיים. אין חוקר סרטן ראוי במדינת ישראל שלא אותר ומומן על ידי הקרן לחקר הסרטן. כי איך בעצם זה עובד? כל חוקר סרטן ישראלי יכול להגיש בקשה לקרן לחקר הסרטן לקבלת מלגת מחקר. הבקשות מוגשות לארצות הברית, לא אלינו פה בארץ. בארצות הברית יש לנו משרדים שיש חומה סינית אליהם, שהם ה-Scientific Review, שהם מתעסקים אך ורק בנושא של החוקרים ושל ה-Peer Review, של הוועדת מומחים. יש לנו 50 מומחים בארצות הברית, שהם כולם בהתנדבות. אנחנו מדברים על החוקרי סרטן המובילים בארצות הברית ובקנדה, שבהתנדבות מלאה משמשים את פלטפורמת בחירת המדענים שלנו. ואז איך זה מתבצע? כל חוקרי הסרטן בישראל שרוצים לקבל מענק מחקר, זה לא משנה מאיזה מכון מחקר, עם הזדמנות שווה לכולם, זה יכול להיות מישהו מזיו בצפת או מנהריה, או מסורוקה או מפוריה, וזה יכול להיות מישהו ממכון ויצמן ומאוניברסיטת תל אביב ומהטכניון ומשיבה ומאוניברסיטה העברית, all over. מגישים את הבקשות, הבקשות הן אנונימיות, את החוקרים האמריקאים לא מכירים אותם. ואז מתכנסים כל החוקרים האמריקאים, ובממוצע בשנה יש לנו כן בין 150 ל-180 בקשות, ועוברים על פני כל הבקשות. עוברים על פני כל הבקשות, ונותנים להם ציונים. ובסופו של יום, 50 הציונים הראשונים, הם אלה שמקבלים את מענקי המחקר. זאת אומרת שאנחנו כל שנה, מזה 45 שנה, מקימים את נבחרת החלומות של חוקרי הסרטן בישראל. החיים שלי היום מחולקים לשני נושאים, לנושא של תמיכה וגיוס כספים לחקר הסרטן בישראל, ולנושא של ליווי חולים, חולי סרטן ובני משפחות שלהם, גם בצד המנטלי וגם קצת בהכוונה רפואית. כל כמובן אני עושה בהתנדבות, וכל אני עושה בהתאם לקוחות שיש לי באותו יום ובאותה דקה. יוזמה מקסימה שקיימת בבית ספר לבודהיזם שנקרא פסיכודרמה, בודהיזם חילוני כמובן, שמתקיים, הבית ספר הזה נמצא בקמפוס ברושים של יד אוניברסיטת תל אביב, ושם בעצם אחד הדברים שאנחנו עושים בבית ספר הזה זה להכשיר אנשים להיות מלווים רוחניים לאנשים שנמצאים במסע האחרון שלהם, אנשים שפוסעים לעבר מותם כתוצאה ממחלות סופניות. ואני בכלל מאמין, אני גם שותף בכמה יוזמות כאלה היום, אני מאמין שבעוד 10 שנים אנחנו נהיה במצב שכל חולה, בין אם הוא חולה גריאטרי, ובין אם הוא חולה אונקולוגי, ובין אם הוא חולה באיזושהי מחלה קשה אחרת, יהיה לו בבית חולים מלווה. חלק מהתמהיל שמרכיב היום את אמיר, הוא שייך כמובן ללימודים באוניברסיטת תל אביב ובתוכנית קלוג. ובעצם, כמו שאת רואה, אני בעצם, הפעילות שלי היום היא רק פעילות של למען החברה ותרומה לחברה, כשבין היתר אוניברסיטת תל אביב ושיבה הם שני הבתים שלי, הם שני המקומות שגדלתי בהם. שיבה היום הזה מקום שאני נמצא בו 4-5 פעמים בשבוע בטיפולים כאלה ואחרים, ואני גם עוזר מאוד לפעילויות בשיבה, ואותו דבר באוניברסיטת תל אביב. אני מאוד מאמין בזה שאנשים שלמדו וגדלו במקומות מסוימים צריכים לדעת להחזיר.